בליקוטי מוהר"ן, חלק א', תורה ר' סמך א', זה הולך ככה. כשנופל אדם ממדרגתו, ידע שמן השמיים הוא... רבי נחמן אומר, אם אתה מרגיש שיש לך ירידה רוחנית, אם אתה מרגיש בדאון, אם אתה מרגיש בנפילה, בצניחה חופשית, תדע לך שיש בזה משהו, זה לא סתם, יש בזה סיבה שזה קרה. למה זה קרה? מה זאת אומרת? כי בן אדם הרבה פעמים כאילו מנסה להתחזק ולחשוב בצורה מסוימת, ופתאום הוא מרגיש נפילה, הוא פתאום מרגיש שהוא לא מצליח לשלוט בעצמו, הוא זה, כן? רבי נחמן אומר, למה זה קורה? כי התרחקות, תחילת התקרבות. רבי נחמן אומר, אם עכשיו התחלת להרגיש שאתה יורד, זה סימן שאתה בכיוון הנכון. ההתרחקות הוא תחילת ההתקרבות בכלל, למה? על כן נפל. שיתעורר יותר להתקרב להשם יתברך. רבי נחמן אומר, אם נפלת, זה סימן שעוד לא הגעת למקום הנכון. כי אם היית מגיע לאמת האמיתית, לא היית נופל. עכשיו, אם אתה חשבת שהגעת למקום הנכון, ואוהבים אותך, אז לא רוצים שתתעקע שם, אז מפילים אותך. כדי שיתעורר יותר. ומה רבי נחמן אומר? והצעתו, מה העצה? שיתחיל מחדש להיכנס בעבודת השם, כאילו לא התחיל עדיין כלל מעולם. זאת אומרת שאל תמשיך את החשיבה הקודמת. אם אתה חושב בחשיבה מסוימת ונפלת ממנה, אל תנסה לשחזר אותה מחדש. אל תנסה להגיד, טוב, בוא נחשוב עכשיו עוד פעם ככה. כי זה לא יעבוד לך, ניסית, לא הצלחת, נגמר, סהלה. מה אתה צריך לעשות? שתתחיל מחדש כאילו עדיין לא התחיל כלל. וזה כלל גדול שצריך ממש בכל יום להתחיל מחדש. מה הכוונה? רבי נחמן אומר, הרבה פעמים בן אדם, נתחיל את זה מהתחלה, בן אדם כאילו שומע איזה חשיבה מסוימת, נגיד לא לכעוס, לקבל את עצמו, לאהוב את עצמו, כל מיני רעיונות כאלה, ואז הוא מח, הוא נמצא כזה באנרגיה והוא מצליח, ואז פתאום יש לו צניחה, פתאום לא הולך לו, פתאום פה, פתאום שם, ואז הוא בדיכאון. רבי נחמן אומר, לא, אם אתה נפלת זה סימן טוב, זה סימן שכבר התקדמת, כי יש בן אדם שעוד לא יודע שהשיטה לא עובדת. אתה כבר גילית שהשיטה לא עובדת. זה כמו אתה התקדמת בכך שהבנת שזה לא עובד. ומה אתה צריך לעשות? להתחיל מחדש. מה הכוונה להתחיל מחדש? הכוונה, אל תמשיך, כי אנשים תמיד ממשיכים את הקודם. אדם שלא הצליח לו, הוא מנסה לחזור על הקודם. אל תחזור על הקודם, תעשה התחלה חדשה. מה הכוונה התחלה חדשה? תעשה ארגון מחדש. תגיד לצלך רגע, מה המטרה שלי? לאיפה אני רוצה להגיע, ועכשיו תנסה מחדש להשיג את זה. אל תמשיך את הקודם. יש, מבינים את העניין? קודם כל חייב מטרה, ואז כאילו, כשאתה ממשיך למטרה, לא להתייאש, כאילו, לנסות בדרך אחרת להגיע לכמה. בדיוק, אבל מחדש. אם התחלת באיזה דרך ונפלת, זה התקדמות. למה? כי זה אומר שעדיין לא היית בדרך הנכונה. אם נפלת, סימן שלא בדרך הנכונה, יש הרבה כאילו ש... אבל אתה עדיין יכול להמשיך לאותה מטרה, רק תנסה בדרך אחרת. לא, אתה לא יכול להמשיך לאותה מטרה. אתה צריך לבדוק האם המטרה הזאת נכונה או לא. אנחנו לא בעניין של להמשיך את אותה מטרה, אנחנו בעניין לבדוק מה המטרה. בן אדם כל הזמן צריך לשאול את עצמו מה המטרה, מה מניע אותי. לא להמשיך כמו... אני אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם, נגיד כמה בוקר לעבוד, אוקיי? ביום אחד הוא זוכה בלוטו. אבל אז הוא ממשיך לעבוד. למה הוא עובד? כי הוא דפוק. כי הוא חמור, הוא לא קולט. כאילו, הרי כל... אם נגיד בן אדם... מה המטרה של העבודה? זהו. עשית כסף. כשהרווחת בלוטו, עשית כסף. נכון, אז למה אתה עובד? המטרה שלך השתנתה. אבל לא, אבל זה נכון רק אם הוא חושב למה הוא עובד. אבל 99% מהאנשים שזוכים בלוטו ממשיכים לעבוד, למה? כי הם לא שואלים את עצמם, רגע, אבל למה אני בכלל עובד? הוא עובד כי הוא רגיל לעבוד, הוא לא מתבונן למה הוא בכלל עובד. הוא משכנע את עצמו שהוא צריך להיות בעשייה וכולי. כל מיני שקרים, הוא פשוט מפחד להיות עם עצמו, כן? הוא מפחד לשבת עם עצמו לבד. כן. אז הוא מספר לעצמו שהוא צריך משמעות ושצריך תכלית וכל מיני סיפורים ועידנים. בכל מקרה, רבי נחמן... זו מטרה, אבל כשזכית בלוטו, המטרה השתנתה כסוג של הגורל שלה לך את המטרה. לא, השגת את המטרה. לא השגת את המטרה. לא, המטרה של להרוויח כסף כדי לעבוד. המטרה של לעבוד כדי להרוויח כסף, השגת אותה, יש לך כבר את הכסף. כן, היא הושגה. אז כן, כאילו, יש לך עדיין מטרות חדשות שאתה יכול לעבוד עליהן. איזה מטרה? לדוגמה, להיות מאושר. להיות מאושר, לפצח דברים מסוימים, כמו שאמרת, כאילו, המוח הרצון.
מצח הרצון. נפרדות, יש מלא דברים שאפשר להשיג אותם. אתה יודע מה הכסף לא יכול להביא לך? הוא לא יכול להביא לך להיות מאושר בלעדיו. הדבר היחיד שכסף לא יכול לקנות לך, הוא לא יכול לקנות לך שקט נפשי מלאבד אותו. אין אפשרות, כסף לא יכול לקנות לך שקט נפשי מלאבד אותו. אם אתה מצליח להגיע לשקט נפשי דרך חוויית האחדות והנפרדות. אוקיי. ואז אחרי זה אתה מרוויח כסף. זה סבבה, זה בסדר, כן, אבל השקט צריך לבוא מתוכך, אחרת אתה זה. אז זה מה שרבי נחמן אומר, שאם הבן אדם נופל, תדע לך שזה לא סתם. זאת אומרת, אם התחלת להתקדם ונפלת, אל תיקח את זה קשה, תיקח את זה תשמח. כי בעצם גילית שאתה לא בדרך הנכונה. עכשיו, אז אנשים לא אוהבים את זה, כן? כי בן אדם לפעמים יכול ליפול 100,000 פעם עד שהוא יגיע לדרך הנכונה, ואז הוא כבר חושב, אני לעולם לא יגיע. אבל לא, תבין, יש דרך נכונה. ככל שתרוץ יותר מהר, ככה אתה גם תגיע יותר מהר. מה זאת אומרת? כן, לא, מה הכוונה? כי אם הבן אדם נופל והוא כל פעם נתקע שעה בנפילה שלו, אז הוא ממשך זמן. אבל אם אתה מתחיל להתקדם, יאללה, נפלת, תקדם קדימה, סל, סל, כל הזמן אתה מתחיל התחלה חדשה, אז בסופו של דבר משהו יתפוס אותך. משהו בסוף יעבוד בטוח. כי בסוף אתה תסיים את כל האפשרויות. כמות האפשרויות היא סופית, כמות הטעויות היא סופית. אז זה לא שיש אין סוף טעויות. יש כמות סופית אפשריות של טעויות. כמו בתחרות כזאת, כשאתה קם, ואתה שם ממשיך. אתה לא חושב למה נפלתי. למה? כי אם אתה בשדה הקרב, תסתכל, אם אתה במשחק כדורגל לדוגמה, ואתה נגיד נפצע, אז אתה בסדר, אתה נופל, ואתה משחק לשופט שיבוא, ושייתן לו צהוב, ואדום, וכל הסיפורים, אוקיי? ואז המשחק נעצר. למה? כי יש לך את הפריבילגיה לנוח באמצע, ואז מוצאים אותך עם האלונקה ומרימים אותך. אבל אם אתה בשדה הקרב עכשיו, אתה עכשיו צריך לכבוש יעד, ופגע בך הכדור, אתה לא עוצר, אתה ממשיך. חייב לרוץ, כי אחרת יעבדו אותך. אתה לא חייב, אתה רץ. אתה לא חושב אם אתה חייב או לא, אתה פשוט רץ. כי יעבדו אותך אם לא. נכון. בטבעי, באינסטינקט. נכון, נכון. כי אין לך את הפריבילגיה, אין לך את הפריבילגיה לנוח, יפה. עכשיו ככה, בדיוק ככה, כמו שאמרנו בהתחלה, לגבי האומץ, תרוץ לתוך שדה הקרב. יש פה מטרה לכבוש, תציב לעצמך מטרה, המטרה, אני רוצה להיות מאושר מבפנים. שלא משנה מה יהיה, יהיה לי טוב. ותכבוש את זה, אל תפחד, רוץ פנימה. תחקור, תלמד, תתבונן, תכבוש. ואם אתה נופל, תמשיך, אל תפחד, רוץ קדימה. אם אתה רץ בנחישות, עם מצח הרצון, מה זה מצח הרצון? מה זה נקרא עזות מצח? כאילו במצח, תבין? כאילו מצח קרה. אני רוצה בכל זאת, אבל אי אפשר, אבל תראה כמה אתה נופל, אין אפשרות, אתה אף פעם לא תבין, אין זה. אני רוצה בכל זאת, אם אתה במצח הרצון, אז אתה בסוף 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 תגיע לנקודה האמיתית. יש?